אז מה קורה חברים? והיום אנחנו בסרטון חדש של דה שטרודל. וכן, כפי שאתם שמים לב, איכות הכל טובה יותר, ולא סתם, מיקרופון חדש הגיע. כן, יש לי מיקרופון של הייפר איקס, בדיוק כמו האוזניות שלי, לא פרסומת כמובן, אני יוטובר קטן מדי לפרסומות, אבל כן, יש לי, איך קוראים לזה? מיקרופון חדש של הייפר איקס. ממש טוב, קניתי אותו לפני, לא יודע, חצי שעה, ועכשיו כאילו הגעתי הביתה עם המיקרופון, עשיתי אנפק וישר התחלתי לצלם, רק ניסיתי אותו כמה פעמים, איך שטוב להעמיד אותו. אני אשים לכם את השם המלא שלו בתגובות אם אתם גם רוצים לקנות. מיקרופון ממש טוב, אני מקווה שגם האיכות ממש טובה. אז אני חושב שבוא נתחיל לשחק, וגם עונה חדשה. כן, ניסיתי לצלם ביום שני שהעונה יצאה, אבל היו לי כל מיני בעיות. לא יודע, פורטנייט קודם לא נפתח, אז זה נפתח, אבל ההקלטה קרסה לי, ואז הייתי צריך להתקין אותה שוב מחדש. אז קיצר היו בעיות, אבל עכשיו אני מקליט עוד פעם, וגם אני רואה שאתם אוהבים קצת יותר דברים אחרים מאשר פורטנייט. אני הייתי אומר את זה. דברים קצת שונים. את הירוס אנד ג'נרל ששיחקתי בסרטון הקודם ממש אהבתם. כן, אם אתם רוצים שאני אמשיך לצלם אותו אין לי בעיה, רק שתדעו, כל סרטון ייקח את זה חצי שעה שאני משחק במשחק הזה. כל משחק בערך במה ששיחקתי זה חצי שעה. כן, אם אתם רוצים גם סדרת מיינקראפט תרשמו הכל בתגובות. בינתיים הייתה רק תגובה אחת של אביבית גבלה, אני לא כל כך זוכר, אבל תודה רבה לאביבית גבלה שהגיבה פייר בתגובות. כן, אני רואה שיש 40 צפיות ברגע הנתון הזה ב-5:30 ב-22 לספטמבר ב-5:30 יש בדיוק, אני די בטוח 40 צפיות אם לא יותר. לא יודע, ראיתי רק בצהריים כשרק חזרתי הביתה מהלימודים. כן, רק אז ראיתי את הכמות מנויים שלי בינתיים. אני מקווה, הכמות מנויים שלי זה 10. כאילו, ממש תודה למי שנרשם לערוץ, תודה רבה. זה כמובן בחינם, אז אל תשכחו לשים לייק, להירשם לערוץ, כמובן זה יעזור מאוד לערוץ מתחיל. אתם לא מבינים כמה זה עוזר לי, שאני רואה שיש לי עוד מינים חדשים, אז אני מצב רוח לעלות מה שאני הולך לעשות בחגים. כל יום סרטון אחר ממחר. החל מהיום יותר נכון, היום אני מעלה, יום שישי אני מעלה, יום שבת אני מעלה, ראשון, שני, שלישי, ואז כמובן אני חוזר ללימודים. אז כן. טוב, נשתוק. אוקיי, אז בינתיים בוא נלחד בתחנת דלק, אני עדיין לא יודע אם הוסיפו אופנועים, נכון ליום שני, תחילת העונה, עדיין לא היו אופנועים. כן, כאילו אני ניסיתי לצלם סרטון, נחתתי פה, נפלתי פה בגלל שניסיתי כאילו לבנות, כדי להגיע לפה, אז מהכי למעלה ניסיתי לבנות, לא כל כך חבל. שיט, מה עזור לי סנייפר? אולי כדי להרוג את הבן אדם חזר שם. נו, ברח. זה פחדן. תמיד שלא פחדן, גם אני הייתי בורח. טוב, לא משנה. נו. לא, זאת לקחה לי כל כך הרבה חיים. חיים זה רע. זה נחליף. טוב, מלא. אותו בן אדם שרציתי להרוג בהתחלה בא טוב, היה שוטגן. באמת. טוב ודיאב. אני מקווה שבינתיים האיכות של הסרטון טובה, כן? כאילו בינתיים נראה לי שזה יתחיל לכם באיזה 360p, ואז אתם כאילו בהגדרות של הזה, בהגדרות של הסרטון אתם יכולים להחליף ל-1080, ולמי שיש לה 1440, כאילו 1440p זה אני די בטוח 4K.
אז אתם יכולים להשתמש סוף סוף בטלוויזיית 4K שלכם, כן. בסלון, לא יודע. אגב, מי שאוכל בתיאבון. אוקיי. אני מקווה שהמשחק הזה ילך טוב יותר. את האמת שכבר ניצחתי בעונה החדשה. אני אראה לכם הוכחה בסוף הסרטון, כי יש לי את המטריה של העונה החדשה. כן. אני יודע שאין לי הרבה קראונס, כאילו, תראו כמה קראונס יש לי. יש לי 0 קראונס, כן, בדיוק. אני מנצח הרבה מאוד פעמים, אבל פעמיים ברצף אני מנצח. ניצחתי רק פעם אחת פעמיים ברצף, כשלא שיחקתי חודשיים וכולם היו נוגעים. אני אגיד את האמת. כן. טוב. אני מקווה שהמשחק הזה ילך לי טוב יותר. בינתיים שהאוטובוס ניתן, אני נוחת וכולי. אתם מוזמנים לצאת מהמסך המלא, להירשם, לשים לייק. אם אתם רוצים עדכונים על סרטונים חדשים שעולים, ואני מציע לכם שיהיו לכם עדכונים, כי לפעמים אולי תשכחו להציץ, לא יודע, אז יקפוץ לכם שהעליתי סרטון חדש. כמובן, כל יום סרטון. עד סוף ראש השנה, ואז גם כל סוכות, וגם כל יום כיפור. מי שיצא מיום כיפור, כמובן סמכ"ל. אני לא יודע אם עכשיו זה הזמן עדיין להגיד את זה, שזה מוקדם מדי, לא יודע. כמובן, אני פשוט הולך לעלות בזמנים שונים, בזמנים שונים, לא אותו הזמן. אל תצפו לי לדוגמה שיום אחד אני אעלה ב2 ואחרי זה אני גם אעלה ב2, אני יכול גם לעלות ב5. גם לעלות ב7, אני יכול לעלות... יש מצב שהסרטון גם יעלה בבוקר, כאילו, יש לי חופש אז אני קם ממש מוקדם בחופשים. לא יודע איך אתם, אבל אני משתמש בכל היום של החופש כמו שצריך. אני מקווה שיהיה פה איזה שוטגן נחמד. הלו, סקילרים. איפה הטייב? מתחתיי. כמה אני בטוח שהיא מתחתיי? כמה בטוח שאני רוצה אותה. שוטגן. מי זה אפילו? איבה פה. צדקתי. או, לא סיפור אותה עדה. אני לא רוצה לשוטגן. טוב. אני שומע אדיטים. מתחילים להיות יותר טובים לאט לאט. פורט הבונקר, זה דבר טוב. דבר ממש טוב. בואו נשים את זה פה. זה סתם חרטה כזה. זה משהו מטורף. טוב, חשבתי שזה יותר טוב מזה, אבל קורה. חשבתי שזה כאילו גם מבנה לי מתחת לאדמה, משהו מגניב, אבל לא. סתם חרטה כזה, יכול להיות בו גם לוט. או שפשוט הלוט שכב פה, לא יודע. אני מקווה שהמשחק הזה יגמר בניצחון. נו. איפה אתם? איפה? הנה אתה. איים, באמת. איים חרא מופעל. אחי. טוב. גם ככה לפעמים. זה קצת נדיר בשבילי למצוא כאלה נובים שפשוט עומדים במקום. אני בסדר.
שחקנים. SMG, זה הכל לפי טעון, אפשר להמשיך. אני שומע. לא ראיתי. מלא. הוא ישב פה, אני באתי. מלא. מפחידים. יותר מפחידים שחקני פורטנייט האלה. טוב, 5 קילים. 42 נשארו. תפו איזה 5 קילים, 3 קילים. כן, בטח 5 קילים. טוב. אני מזכיר לכם, תרשמו מה דעתכם על פורטנייט, כדי שאני אוכל לעלות גם מה שאתם אוהבים מאוד. כמובן. כן, אל תשכחו כמובן לרשום בתגובות. מתי שאני אפילו צריך להשתמש בשילקג שלי. כן. תרשמו מה דעתכם על סרטוני אנגלית שככה לפתח קצת אנגלית שלי איתכם. אם אתם אוהבים סרטוני אנגלית, לא אוהבים, תגידו אם אתם חושבים על זה. סליחה. לפעמים זה קורה לי. שלום לך אדוני. האם אתה מעוניין בזה שאני אוכל אותך? אפילו לא שאלתי. הופה. בוא נתגנב ונדרוס. אדוני, סנריו. כמה פעמים אני יכול לרדת ללואו? הוא מפתחות. הוא מפתח אחד. יש לי עכשיו כבר 2, יופי. בלב. אמרתי או לא אמרתי ששחקני פורטנייט יכולים להיות מפחידים יותר מפעם לפעם. טוב, זה מלא, ונמשיך מפה עם האוטו של הבן אדם. בואו נוסיף לך את זה. עדיף שלא יהיה לאחרים. נמשיך לנסוע. יש לי משימה של לנגור עם רכבים שהציפור שלהם ברום. טוב, נשאיר אותה לאט לאט. לא שזה עכשיו נשאיר. לא צריך לעשות עכשיו. שיט. לאן אני נוסע? יש את המפתחות של הכספת. לא, אני... החום יעלם. נחזור. יוכל נותן מהכסף. בוא נלך לנסות. אני שומע אותך. אני שומע אותך. חושב לעשות דבר אחד. או לכאן. פה אני פשוט יחסה עם קצת מטל.
אפשר לבנות. שאני אפתח. פרופים. נפתח אותך. קצת יותר טוב משוקת. בואו נפתח את זה. מצוין. זהב. כלום. אני שאני אקח פשוט נשליפ פה את הבונקר. אני חושב שאני אקח שוקווייב כדי שאני אוכל לברוח. וזהו תנות, אני יכולה ללכת. אוי לא. אוי לא. זה רע. שונות. עד כדי כך מתכנס משימות קלות בעונה חדשה. צריך לשבת בשלוש רכבים סוגים של צופים. בשלוש רכבים שונים של צופים נכון. מה זה היה עכשיו? איך הוא תפס לי על הרכב? סנצ'ו. איזה שם. עדיף לקרוא לו מקום חדש בעונה החדשה מה הרולד סנצ'ו. לג'נדרי, נו. כמובן מאחורה. מסלים השחקנים שבאים מאחורה. טוב, בואו נצא ללובי. אני מקווה שנהנתם משני המשחקים. כמובן שלא ניצחתי. מקווה שעוד פעם מנצח, אבל עכשיו אני רק אראה לכם את ההוכחה שבאמת ניצחתי כבר בעונה. קודם כל ניכנס לקרייר.
הנה, אתם רואים סולו KO. won a solo match during chapter 3 season 4. זה דבר ראשון. דבר שני, נכנסים ללוקר, נכנסים למסמכים, אתם רואים, שייני, induced in chapter 3 season 4. הנה, אני אפילו עושה את זה עוד כזה. אתם רואים, אני יכול נכנס לזה. chapter 3 season 4. אתם רואים? זהו. תוך אחת שכבר ניצחתי. לא פעמיים ברצף, אבל ניצחתי. טוב, אז מקווה שאהבתם את הסרטון. תרשמו כמובן רעיונות לעוד סרטונים ולכל מה שאמרתי עוד פעם בסרטון הזה. כמובן תרשמו בתגובות, כי קצת קשה לי לדעת אם שאתם עשיתם סאבסקרייב ולא חברים שלי. האמת שחברים שלי עדיין לא יודעים על הסרטון הזה, אבל אם אתם יכולים בבקשה תרשמו בתגובות משהו, זה ממש מחמם את הלב. תודה רבה, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. מקווה שאהבתם את המיקרופון החדש, כמובן אני קישור שלו בתיאור. להתראות, אל תשכחו כל יום סרטון החל מהיום. ביי.